טוב, עברתי לאילת, הכל מלחיץ, תקלמות קשה, אין לי מושג מה יהיה. אני עובד על הקטע של הרישיון טייס על אש קטנה, וזה גם מלחיץ בטירוף, אבל נראה שעומד להיות נחמד, ואני רוצה בסך הכל. וזהו, הרוגע שפיתחתי במזרח מוכיח את עצמו. אנשים אומרים לי שנעים להיות איתי, שנעים להקשיב. אני מרגיש שאני מקבל הרבה יותר מזה שאני רגוע, שאני לוקח דברים הרבה יותר בפרופורציות בקבלה, רק מזה שאני מביא קצת צ'יל, שזה צ'יל שיש מאחוריו המון סטרס, זה די מצחיק, אני כולי כזה, מה עושים, מה הולך, אבל כאילו בחוץ אני כזה משדר חיוך ורוגע, ואנשים אוהבים את זה ואני מקבל פידבק טוב. אשכרה, להיות רגוע ולדבר חלש וליד זה ממש עובד. ולא לדבר רק על עצמך, גם להקשיב פשוט, לשבת ולהקשיב מה יש לאחרים להגיד, זה פשוט עובד. וגם נראה לי שגדל לי השר ואני נראה יש. וזהו.